כן, המוזיקה של מאיר אשל, הקדמה להרצאה על השם ישראל, מה המשמעות של השם ישראל, יסוד גדול וידוע, גמרא בברכות שאומרת על הפסוק אשר שם שמות בארץ, אל תקרא שמות אלא שמות. כלומר, המילה שמות בפסוק מלמדת על שמות, אל תקרא שמות אלא שמות, וזה בא ללמד יסוד גדול, שהשם של מקום, של אדם, של אומה, זה המהות שלה, וברגע שהיא מאבדת את מהותה, את הפקידה, את יהודה, אז זה מביא לשמה. מה שכתוב, אל תקרא שמות אלא שמות. הקשר של שמות לשמות ברור, שעל ידי השם שלשרנו לא מגיע ליהודו, לשלמותו, מביא שמות חורבנות. והדבר ברור לגבי ישראל, כפי שנראה במשך השיחה, שהשם ישראל או כולל הרבה מאוד בגימטריות, צירופי אותיות, משמעות, כפי שזוהר וקב"א מדרשים מתייחסים, אז נדע מהי מהות ישראל, וחס ושלום שישראל לא ממלאים את הייעוד שמונח באותיות ובמילים ישראל, חס ושלום, זה מקור החורבנות. אם כן, מקור השם ישראל ידוע, כפי שהתורה מספרת לנו על יעקב שנאבק עם המלאך שרו של ישראל, שרצה לפגוע בו, לחבל בו, והצליח להתגבר, אומרת התורה על זה, פרק ב' פסוק כ"ט. בראשית, ויאמר, אמר לו המלאך, לא, יאמר עוד שמך, יעקב, כי אם ישראל, כי שרית עם אלוקים במלשים בתוכל. אמר ישראל, יסודו, בשרו עם כל. כן, כוח ישראל להתגבר על כוחות הרע, ולא חסר מלאכים כאלה שעושים לפגוע בישראל. ידוע, הקליפות המפורסמות, כמובן עושים הכל לפגוע בקדושת ישראל, מה שקורה לשרנו. ושם ישראל כידוע הוא ההפך מהשם יעקב. יעקב קיבל את השם יעקב מלשון עקב. עקב כמובן מרמז על דרגה נמוכה, שפילות, מצב ישראל בגלות, מצב של עקב יעקב. אבל כשישראל קמים את התורה מצוות, זוכים לעלייה, ומשם יעקב מקבלים את השם ישראל, שביסודו ראש, מה זה ישראל? יוד למד, בקיצוניות, ובהם, באמצע ראש, ראש, זה המהות של ישראל, שמקבלים תורה מצוות. כידוע, אותיות א' ב' מתחלקות לחמש קבוצות, אותיות הגרון, החך, השפתיים, הלשון והשיניים. כמובן, קשר עמוק לחמשת חלקי הנשמה, יחידה חיה,
נשמה, רוח, נפש. אבל כיוון החשוב ביצור, כל חלק יש לו משמעות ואותיות מתחלפות בו. בקבוצת אותיות הלשון שם דתלנט, ד' למד נונצה, כולם יוצאות מהלשון מתחלפות, ככה שהאות תף וד' תף ולמד מתחלפות. אם כן, מהמילה ישראל, אותיות ישראל למעשה, לראש, אותיות שמתחלפות ויוצרות את המילה ראשית, מה ראשית, עטף, במקום הלמד. אם כן, ישראל, ראשית. זה מה שהמדרש בתחילת פרשת בראשית אומר לנו. בראשית, בשביל ישראל שנקראו ראשית, כפי שהפסוק בירמיהו פרק ב' פסוק ג' אומר, קודש ישראל השם ראשית תבואתו. כן, ישראל בחינת ראשית, בראשית, בשביל ישראל שנקראו ראשית, מכיוון גם בשביל התורה שנקרא ראשית, ראשית חוכמה ירץ השם, זה המטרה של הבריאה, ישראל, בשבילהם נברא העולם, בראשית בשביל ישראל שנקראו ראשית. המטרה של בריאת העולם, בשביל ישראל שנקרא ראשית, בשביל התורה שנקרא בראשית, באמת מתגלה בראשי התיבות של המילה בראשית. בראשונה ראה אלוקים שישראל יקבלו תורה. בשביל זה כמובן נבריאה הבריאה, בריאת העולם. והקשר הברור של ישראל לתורה טמון באותיות ישראל. ראשי תיבות ישראל, יש 60 ריבו אותיות לתורה. ועל אף שיש בתורה לכאורה רק 304,855 אותיות, איפה ה-600,000? אומר רב סדוק הכהן, כי היות ורבות מאותיות א' ב' מורכבות מכמה אותיות, הרי שהמספר שווה. אם תיקחו רק את האותיות של המילה ישראל, ממה הן מורכבות? השין, 3 אותיות. יש אומרים שזה זין ועוד ו', הרבה זלזים של ישראל, או 3 פעמים ו'. ריש, אמנם מן הצירוף, א' מורכבת מ3 אותיות, י' למעלה, ו' מחברת וי' למטה. פעמיים י' עם ו', שם השם, אלופו של עולם, כמובן. והלמד מורכבת מו' וכף. מה יש לנו בישראל? אותיות, למעשה 5 אותיות, ולמד סירוף, יש פה יותר, 7-8 אותיות. אם כן,
קשר ברור בין ישראל והתורה. יש 60 ריבואותיות לתורה, וכשבסיני היה בדיוק מספר ישראל כנגד אותיות התורה, ניתנה התורה לישראל. כשם שלכל אות בתורה יש חשיבות מרובה, ובלעדי התורה פסולה, כמו כן, כל נשמה, נשמה בישראל, חשיבותה חיונית והכרחית לגילוי קדושת השם בעולם, שהוא יסוד קיום העולם כמובן. אם לא בריתי, אומר בעלילה חוקות שמיים ואז לא שמתי. הלא ברית זה התורה, ברית זה השבת, וזה מה שאומר הנביא ירמיהו, פרק ל"ג פסוק ג', אם לא בריתי, אם לא התורה הראשית, לא היה קיום לעולם. כן, יש להזכיר שהניגון שמלווה אותנו זה הגיטרה של מאיר אשל, שאיתו שאנו קשרים מאז מדרום אפריקה, ואיבד לנו גם שירים שהלחנו. ראשית, המילה ראשית מרמזת למקור של קדושת התורה, מה שמתגלה מהגימציה של אותיות המילה ראשית, 611, ששווה לערך המילה של תורה בעוד 300. מה זה 300? ידוע מפורסם, שלוש קדושות, קדוש קדוש קדוש, קדושת המוח, קדושת הלב, קדושת הגוף. בעצם זה היסוד, הקדושות האלה בשילוב תורה, היא איש באמת מביאה לראשית, לראשית, לראשית הבריאה. צירוף אחר שהזוהר מביא למילה ישראל זה ישר עם כל. ישראל ישר עם כל, כפי שככה היה האדם הראשון לפני החטא. כתוב האלוקים עשה את האדם ישר. לצערנו אחר כך הוא ואשתו ביקשו חשבונות רבים, והחשבונות האלה הביאו אותם כמובן לאכילה מצדת, אבל האלוקים עשה את האדם ישר. כך היו ישראל בראשתם לפני החטא, ישר עם כל. צירוף הישר, אדם לפני החטא היה ישר, רק עם קלקולו, הביא למצב כמובן של חצאים. התורה באמת נקרא ספר בראשית, נקרא ספר ישר. אות ישרות זה היסוד. לכן ישראל גם נקרא ישרון. אחד השמות של ישראל זה ישרון. זה הכוח הנגדי לישראל? ידוע מפורסם, זה כוח המלך. זה המלך
שנלחם עם ישראל בכל הזדמנות, כבר שיצאו ממצרים, ויבוא המלך וילחם עם ישראל. למה? חז"ל אומרים, בגלל שחילול את השבת, ידוע הסיפור, דתן ואבירם רצו להראות כביכול שהמן גם בשבת יורד, לא כמו שקדוש ברוך הוא אמר, הלכו ופיזרו מן, הלכו לשבת, הלכו מרחק גדול, נו, הסיפורים, אכלו את העזר. אבל אחרי זה אומרים חז"ל, ויבוא המלך אחרי הסיפור, חילול שבת מביא את המלך. לכן הגימטריה של חילול שבת, יום שבת, הוא כנגד מלחמת המלך. שפוגעים ביום שבת, בקדושה, 758, בא המלך. מה היה המקום הראשון שישראל מסרו לסיני, בסיני, אחרי שכבשו את סיני? רפידים. גם מתאים מאוד למה שחז"ל אומרים, המלחמה יצאה ברפידים, אז רפידים רף ידיים, שרפו ידיהם של ישראל בתורה ומצוות, ועמלק. כן, כוח המלך מונח באותיות שלו. המלך זה מלשון להקם, מעכל. הוא עושה הכל, וזה היצר הרע. מעכל, מעקם מחשבות ישראל, שצריכות להיות ישרות. הפוליטיקה, לא חסר דברים שמעקמים את השכל הישר. וזה היצר הרע, המלך. והוא הכוח הנגדי לישראל, ראשית גויים עמלק, ושפוגע בראשית ישראל כמובן. זה גם הכוח של הנחש, וזה הכוח גם שמקווה שיחוסל. אם כן, נחש, אותה גימטיה של משיח 358. אם כן, זה החלק הראשון של ההרצאה על ישראל, וכמובן הרבה הרבה להרחיב, ואם ירצה שם להרחיב לדברים.